יום בחיי! מיכאל הצופה. צהוב. שפיץ. נותן 10 דפיקות באלמניה. 1, 2, 3. פרימה של בוקר. בשבט אני מרגיש בבית. יהיה נכון, נשמה. דבר איתי, אני חוצניק זרוס. אחד המדריכים. השגד הזיה. מחסנאי בדם. אני הולך לפגוש חבר שלי, שי ריפה, שהוא גם צהוב, הוא גם שפיץ והוא גם אדיר. מעניינים. היה איתי בחלוץ. מודד סנדות עם שי ריפה. 216. כונס סנדל לשורש. שורף תכתובת אש. ממלא את הג'ריקנים. פיתה שצועה מופלצת. מחוץ השדות של בני ערד. קבעתי איתם פה. מחכה לבני ערד המלכים. צהר! שירה של צהובים! רק לעשות מורל! איו! איו! לפעמים, בימי פעילות, אני הולך לשירותים ומנקה אותם. למה אני לא מרכז? צהוב. אין לי רוחצן בכלל. אין לי רוחצן ואין לי כפתור. חכי בשקט, באמת. אוקיי, זהו, אני מוכן לזה מאוד. ממלא את הג'ריקנים! אתה לא מבטא ג'ריקנים. מה? אתה מבטא ג'ריקנים. ממלא את הג'ריקנים! זונה. השגד הזיה. אוקיי, מוכנים? כן. אוקיי, תעשה. זה השגד הזיה. השגד... זה האחרון. שיט. אתה אמור להסתכל עליי ואז אני אומר, טוב? מוכן? שוב. עוד פעם. מה, זה השתנה. עוד פעם. באמת זה בסדר, זה בסדר. עוד פעם. תגיד 2-16, טוב, גם מידה טובה. 2-16. תביאו מים, אני אעשה צילי רקע. תעשה סרטון את הפקק. שוב.